עזרא, פרק י'. וכהתפלל עזרא וכהתוודותו, בוכה ומתנפל לפני בית האלוהים, נקבצו אליו מישראל קהל רב מאוד, אנשים ונשים וילדים, כי בכו העם הרבה וכה. ויען שחניה בן יחיאל מבני אילם, ויומר לעזרא, אנחנו מעלנו ואלוהינו, ונושב נשים נוכריות מעמי הארץ. ואתה יש מקווה לישראל על זאת. ואתה נכרות ברית לאלוהינו להוציא כל נשים והנולד מהם בעצת אדוני והחרדים במצוות אלוהינו, וכתורה יעשה. קום, כי עליך הדבר, ואנחנו עמך, חזק ועשה. ויקום עזרא וישבע את שרי הכהנים, הלוויים וכל ישראל לעשות כדבר הזה, וישבעו. ויקום עזרא מלפני בית האלוהים, וילך אל לשכת יוחנן בן אלישיב. וילך שם, לחם לא אכל ומים לא שתה, כי מתאבל על מעל הגולה. ויעבירו כל ביהודה וירושלים לכל בני הגולה להיקבץ ירושלים. וכל אשר לא יבוא לשלושת הימים, כעצת השרים והזקנים, יוחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולה. ויקבצו כל אנשי יהודה ובנימין ירושלים לשלושת הימים, הוא חודש התשיעי ב-20 בחודש. וישבו כל העם ברחוב בית האלוהים, מרעידים על הדבר ומהגשמים. ויקום עזרא הכהן ויומר עליהם, אתם מעלתם ותושיבו נשים נוכריות להוסיף על אשמת ישראל. ואתה תנו תודה לאדוני אלוהי אבותיכם, ועשו רצונו, והיבדלו מעמי הארץ ומן הנשים הנוכריות. ויענו כל הקהל, ויאמרו קול גדול, כן, כי דברך עלינו לעשות. אבל העם רב, והעת גשמים, ואין כוח לעמוד בחוץ. והמלאכה לא ליום אחד ולא לשניים, כי הרבינו לפשוע בדבר הזה. יעמדו נשרנו לכל הקהל, וכל אשר בערנו, האושיב נשים נוכריות, יבוא לעתים מזומנים, ועמהם זקני עיר ועיר ושופטיה, עד להשיב חרון אף אלוהינו ממנו, עד לדבר הזה. אך יונתן בן עשאל ויחזיה בן תקווה עמדו על זאת, ומשולם ושבתי הלוי עזרום. ויעשו כן בני הגולה, ויבדלו עזרא הכהן אנשים, ראשי האבות לבית אבותם, וכולם בשמות. וישבו ביום אחד לחודש העשירי לדריוש הדבר. ויחלו בכל אנשים ההושיבו נשים נוכריות, עד יום אחד לחודש הראשון. וימצא מבני הכהנים אשר הושיבו נשים נוכריות, מבני ישוע בן יוצדק ואחיו, מעשיה ואליעזר, ויריב וגדליה. ויתנו ידם להוציא נשיהם, ואשמים אי לצון על אשמתם. ומבני אימר, חנני וזוודיה. ומבני חרים, מעשיה ואליה ושמעיה, ויחיאל ועוזיה. ומבני פשחור, אליועיני, מעשיה, ישמעאל, נתנאל, יוזבד ואלעשה. ומן הלוויים, יוזבד ושמעי, וקליה, הוא קליטה, פתחיה, יהודה ואליעזר. ומן המשוררים, אלישיב. ומן השוערים, שלום ותלם ואורי. ומישראל, מבני פרעוש, רמיה ויזיה ומלכיה. ומימין ואלעזר, ומלכיה ובניה. ומבני אילם, מתניה, זכריה ויחיאל ועבדי. וירימות ואליה. ומבני זתו, אל יועני, אל ישיב, מתניה וירמות, וזבד ועזיזה. ומבני בבי, יהוחנן, חנניה, זבי, עטלי. ומבני בני, משולם, מלוך ועדיה, ישוב ושאל ורמות. ומבני פחת מואב, עדנה וכלל, בניה, מעשיה, מתניה, וצלאל, ובינוי ומנשה. ובני חרים, אליעזר, ישיה, מלכיה, שמעיה,
שמעון, בנימין מלוך, שמריה, מבני חשום, מתנאי מתתה, זבד אליפלת, ירמי מנשה שמעי, מבני בני, מעדי עמרם ואועל, בניה ודיה כלוהו, וניה מרמות אלישיב, מתניה מתנאי ויעשי, ובני ובינוי שמעי, ושלמיה ונתן ועדיה, מחנדוי ששי שרי, עזראל ושלמיהו שמריה, שלום אמריה יוסף, מבני נבו יעיאל מתתיה זבד, זבינה, ידי ויואל בניה. כל אלה נשאו נשים נוכריות, ויש מהם נשים וישימו בנים.